חלקכם, למרות שיש משחק כדורגל עכשיו, מתווספים לנו בבית המדרש, וברוך השם ביום ראשון היה פה אווירה יותר ממה שעכשיו אני רואה פה. זה למעליותה וגריעותה, אבל לכן אנחנו נדון בזה. ביקשת להודיע לך משהו בשיעור על זה? האמת שכן, בעזרת שתזכירו לי סוף השיעור, אפילו באמצע ככה, שלא נשכח את זה, יש שני אנשים יקרים בליבי, שביקשו ממני שאני אברך את היקרים שלהם לעילוי נשמה. זה רשום בקבוצה נורא, אתה שים את זה אצלך בצד ולהזכיר. השיעור לעילוי נשמת? לעילוי נשמת, השיעור יהיה בעזרת השם. לעילוי נשמת. איך? בת שבע בת אסתר בעזרת השם. ובעזרת השם לעבדי להצלחת כל הצדיקים של ברכת השנה. אני ברוך ייתן להם את כל הטוב שבעולם. אמן. זה בעזרת השם אני רואה את כולם. בסוף השיעור רק אני אגיד ככה, תעלינו נשמה יש פה, אביגיל בת רחל למשפחת עטיה, ואז בעזרת השם אני בסוף השיעור מברך את כל ה-17 הצדיקים שזכו בברכת השנה בשיעור. אנחנו בעזרת השם נמצאים בפרשה, נגיד לכם את האמת, הזמן כל כך טס, שאני אפילו לא עוקב מה פרשת שבוע. בוא. לא עוקב. אני יודע שפרשת שבוע בו, כן? לא, השם יעזור לי אם לא הייתי זה, אבל הזמן ממש טס שאתה יכול להתבלבל. אתה יכול להתבלבל. אנחנו השבת נקרא פרשת בו. בפרשת בו מה אנחנו קוראים צדיקים שלי? 3 מכות האחרונות שהקדוש ברוך הוא הביא למצרים במצרים. מה עם 3 מכות האחרונות? הרוב, שכם. יפה מאוד, הרבה חושך ומכת בכורות. אומרים, בו זה גם גימטריה 3, ואומרים שבמכת חושך כידוע מתו כל מי שהיה לו מה? ספק באמונה בבורא עולם, ספק. יש לו רק ספק באמונה בבורא עולם, הקדוש ברוך הוא צדיקים לקח אותו מהעולם. מי שהיה לו רק ספק באמונה. הרב, תגיד לי, החיילים של פרעה גם מתו? כן, טבעו בים צדיק שלי. אז איך אתה מסביר שייך את זה ערב רב? הערב רב... הרי אם הם עשו את זה דווקא כדי להתחבר ליהודים, אז היה להם ספק באמונה, הם לא האמינו מלכתחילה, הם עשו את זה לפי השאלה שאתה שואל, גם הערב רב, ערב רב שהיה במצרים, היה גם ערב רב. זה מה ששאלת, וגם היה לנו דתן ואווירה. שזה עוד שאלה בפני עצמה, למה הם לא מתו גם במכת חושך, הם היו רשעים גדולים. אבל הערב רב, משמע שהם כנראה חזרו בשאלה רק אחרי מכת חושך. ואתה אומר, הם היו צדיק, ככה אני באמת... לא, אבל הם היו גויים, היה את האלה שהיו גויים ונהיו יהודים, לא? לא. איך קוראים לאלה שהיו גויים ובטלו להתגייר יעני שמה? ואז הם נהיו ישמעאלים? מה זה היה שם? שהיו במדבר. עדיין לא היה יהודים זה היה לפני מתן תורה, יציאת מצרים. לא היה יהודים? לא. יציאת מצרים, חלק קבלת התורה. היה גויים, היה מצרים, אז היה את עם ישראל, לא היה יותר מדי. היה את המצרים ואת עם ישראל. עכשיו מהלכים שלי יקרים, במכת חושך כמו שאמרתי, כל מי שהיה לו ספק באמונה, בורא עולם לקח אותו. יש כמה שאלות על יציאת מצרים מעניינות. קודם כל, שאלה ראשונה, למה הקדוש ברוך הוא הביא 10 מכות? שיחתום בראש. בדיוק, שייתן כמו שאומרים, טיל, איך זה נקרא טיל הזה שהורג את כל העולם? אטום. אטום. שבורא עולם יביא טיל אטום לכל המצרים ונגמור את הסיפור. ברוך הבא לצדיקים החדשים שהגיעו. מה אתם אומרים? למה הקדוש ברוך הוא, כמו שאומרים, פינק אותה, נתן להם מכה, עוד מכה, עוד מכה, עוד מכה. גם עוד הקשיח את ליבו עוד בדרך. ועוד הקשה, אז באמת, התירוץ הוא על פי מה שמסופר על בן אדם אחד, של רבי משה, בעזרת השם אתה תזכי להיות הבן אדם הזה. בן אדם הולך ברחוב, רבי משה, ומצא 100 שקל. אחרי חצי שעה מוצא עוד 100 שקל. אחרי עוד שעתיים מוצא עוד 100 שקל. אחרי עוד 7 שעות מוצא עוד 100 שקל. בקיצור, סוף היומיים האלו יוצא שהוא סיים את היום עם מה? יומית. יומית עם 1,000 שקל. בעזרת השם כל אחד יצא, שיהיה בשיעור הזה, בעזרת השם כל אחד יהיה לו יומית של 1,000 שקל, מינימום. אז צדיקים, 1,000 שקל לבן אדם הזה, אחרי 10 פעימות הוא קיבל את ה1,000 שקל. ואילו בן אדם אחר, או אדם מלאך, אתה תהיה הבן אדם הזה עכשיו. כשאתה הולך ברחוב או את, מוצא לא מעטפה, אם מעטפה זה כבר סימן ושצריך להודיע ולהכיד, אבל פתאום אתה מוצא 100 שקל, סליחה, 1,000 שקל מפוזרים אחד ליד השני. שעל זה לא חייב להחזיר.
1,000 שקל. היה לי מקרה שהיה 300 רק. בסדר, זה גם טוב. 1,000 שקל עוד, מי יותר שמח? מה אתה אומר? מי שמצא כל פעם, מי יותר שמח? אתה או משה? מי לפי דעתך יותר שמח לעיקרון? משה. 12 כאילו, אני יודע, מי יותר שמח לפי דעתך? בוא, עזוב, אתכם אין מה לשאול. הוא יש לו את השמחה הזאת בפעם אחת, הוא מקבל את השמחה הזאת כל 10 דקות חצי שעה, זה משהו אחר, הוא מקבל את אז הנה זה המכות. אז מי? זה שמצא את זה בפעימות. מי שמצא במה? זה שמצא את זה שקיבל בסופו של יום, יומית של 1,000 שקל, הוא. זאת שמחה אחת גדולה, אבל 100 שקל זה פעם אחרי פעם אחרי פעם. זה נס, אחרי נס, אתה רואה את זה. בדיוק. אז באמת, הנס הגדול, ככה אומר הבן איש חי הקדוש, זכותו יגן עלינו. שהבן איש חי אומר שבאמת בן אדם שמוצא כל פעם 100 שקל, הוא יותר שמח מבן אדם שמצא הכל בבת אחת. ולכן, הקדוש ברוך הוא רצה לפנק את עם ישראל ואמר להם, רבותיי, אני לא רוצה שכמו שאומרים, הכל יהיה לכם בבת אחת. אלא, כל פעם שיהיה לכם שמחה מחדש, תראו את האויבים שלכם, שהכבידו עליכם, שנתנו לכם לעבוד בפרק. הרב, הוא תכנן הקדוש ברוך הוא 10 מכות או ש... כן, תכנן 10. הוא הביא מכה אחת, הוא לא רצה לשחרר אותה. הוא הביא עוד מכה, לא רצה לשחרר אותה. הוא בכוונה הכביד את ליבו, כמו שאומרים, שהוא יסבול כל פעם מחדש, ועם ישראל ייהנו כל פעם מחדש. למה ייהנו? הרי עדיין היו עבדים בזמן שהוא קיבל את המכות. הם לא יודעים, קודם כל... זה עוד זמן שהם יהיו עבדים, לא חרם. כן, אבל עדיין, הם קיבלו פה הרבה דברים, גם כסף ודברים ועוד. ואחד מה שאתה אומר... שליטה גם, ככה גם עליהם גם שליטה על הכסף שלמה היחידים שתיקחו איתו מים. כן, ברור. קודם כל, אני לא חושב, זו שאלה יפה מה שאתה שואל, שאלה מעניינת אפילו, אבל אני לא חושב, קודם כל, דם. הרי למי היה שתייה? זה מה שאמרתי לו עכשיו. בדיוק, למי היה שתייה? ליהודים. היהודי יכל למכור לגוי כוס שתייה. אם הגוי היה משלם לו, לא יודע, כל מה שהם סברו שם באותו זמן, 100 שקל, 200 שקל, לא יודע מה, בכבוד. הוא מקבל 200 שקל, צדיקים. זה גם סוג של התגרות, מה, גוי אחד עצבני מה לעשות? יכול לעמוד את היהודי בקלות, אתה מבין? זה עוד... הוא לא ישתה. אל תדאג. הוא בדיוק, הוא גם לא ישתה. הרב, לצורך הדוגמה שבאת עכשיו, אם יהודי... מי שזה יכול לשתף זה זכות גדולה שלי. אם יהודי נתן למצרי כוס מים, הם לא נהפכו לדם אחרי שהוא נגע בהם? לא, זה היה... גוי עכשיו, מצרי ויהודי שותים באותו כוס. בקש, תדע, באותו קש אפילו. בקיצור, המצרי שותה דם והיהודי שותה מים. תבינו איזה מדהים זה. בישראל. לראותם בלבד, פעמים למירות זה כבר אורגן, רבי מתה. ברוך הבא וליבירה למטה. אז זה העניין הצדיקים שלי. יש עוד עניין שאני רוצה לקשר לקודש הקודשים, שבעזרת השם יעמוד פה לכולם, וכל אחד יראה פה ברכה והצלחה בזכותו. סידנא הבבא סאלי, זכותו יגן עלינו. של רבי מתן אהוב ליבי, שכל כך כיף לראות אותך, שנזכה לראות אותך כל שבוע בזכות הצדיק יסוד עולם שאנחנו נמצאים בהילולה שלו ממש. עדיין ההילולה שלו? הצדיקים זה 3 ימים אחרי, 3 ימים לפני, הצדיקים. ובבא סאלי הוא קודש קודשים שהיה בעזרת השם, עדיין ההילולה שלו. עד איזה יום? עד היום באזור. ולכן תשמעו טוב נשמות שלי. אתם מבינים איזה נס מה שקרה? אתם מבינים מה קורה פה? היום, אתמול הייתי בנתיבות, אתמול הייתי בבבא סאלי, זכיתי. היום, אתם מבינים מה הלך שם בנתיבות? מעל 30 רקטות, רביטל המלאך שלנו. שתדעו לכם שאם נתיבות מוגנת, ברור שבגלל הצדיקים שיש שם, אבל מי שמציל הרבה זה טל אדרי שגר שם. רק שתדעו את זה. ואני אומר לכם בוודאות. אז עכשיו ככה רבי עמית אהוב ליבי, תשמע. הם מגנים עליי. עכשיו אני רוצה לספר קושייה, ואז אני רוצה לקשר את הקושייה הזאת בעזרת השם לסידנא הבבא סאלי. קודם כל קושייה שכבר אני רוצה להקשות עליכם הרבה זמן. אומרים חז"ל שמשה רבנו, שמעו טוב איזו שאלה יפה, משה רבנו היו לו 10 שמות. 10 שמות. האמת שבספר אחר רשום לי כל 10 שמות, פה לא רשום לי, אבל היו 10 שמות. מי שירצה את כל 10 שמות, סוף השיעור יתקשר אליי, אני אגיד לו בדיוק את 10 שמות, אם יש נפקא מינה בזה, אבל 10 שמות. והקדוש ברוך הוא בחר לו דווקא את השם מה? משה. משה.
מה קורה פה צדיקים? לא שאלתם פעם את עצמכם? מן המים השיקה. אומר המדרש, 10 שמות, לא, כל שם של משה יש לו משמעות על מה שהוא עבר, רביטל. אבל למה דווקא משה, הקדוש ברוך הוא נתן שמשה יהיה כתוב בתורה? מה העניין צדיקים שיהיה יקרים? העניין הוא ככה צדיקים. כי מי קרא למשה רבנו בשם הזה משה? בתיה. מי קרא לו? בתיה. בתיה הבת של פרעה. בתיה הבת של פרעה, נשמות טהורות שלי. היה שם הרבה ניסים איתה בסיפור בגלל זה. קודם כל השבוע, מי מכיר את הסיפור? השבוע זכיתי לשבת עם הילד שלי, המלאך שלי, בשבת קודש. תגידו לי, יש כמו שבת בעולם? אני אומר לכם, אהוביי, בעזרת השם כל אחד יזכה פה בעזרת השם לחבוק ילדים. יזכה כל אחד פה בעזרת השם לשפע של ילדים, 12 ילדים לפחות. אמן. זה מה שאני רוצה. אמן, אמן. כיף, חם, זה כיף. אז צדיקים, לכו תסבירו את זה, כל השבוע, ברור שאין, אבל כל השבוע פתאום אתה עסוק, פתאום אתה בבלגן עם עצמך. מגיע יום שבת, איזה כיף, זה נטו. אני אומר לך הרב, אני מוציא ברבנו תם ולא רציתי שיצא. רבנו תם, יש לכם תפילה של רבנו תם דווקא. כן, יש תפילה ברבנו תם. אני רוצה להקפיד ברבנו תם. וואלה, ולא רציתי שיצא. מה נשאר עוד 5 דקות. שניכם, זורקים אותי עכשיו. אז אהובה יקרים, רבנו תם יש בזה עניין גדול, שתדעו. איזה עניין? זה בזכות אשתי. יש עניין שכאילו אתה, קודם כל ככה. קודם כל אתה זוכה, אתם יודעים, רשום, תבינו, זה דבר ברור, וזה אחת הסיבות שיש הוכחה ששבת, הקדוש ברוך הוא שובת, ושבת זה יום מיוחד במינו. מה ההוכחה המפורשת של זה? שאם בן אדם חס ושלום יעשה סיאנס, לא יודע מה, באחד מן הימים, לא יודע, מישהו אמר לו שהוא עשה סיאנס, אסור לעשות סיאנס, כן, בן אדם רחוק, עושה סיאנס. הבין את זה לשמה שהוא רצה להביא, והבן אדם הזה יעשה סיאנס, אותו מהלך. ביום חול הוא יביא מה שהוא רוצה. ביום שבת הוא יעשה את אותו מהלך צדיקים, שמיעוטו. הוא לא יכול להביא אותו. סיאנס אי אפשר לעשות בשבת, אז רק תבינו את זה. מגיע יום שבת, שגם עולה למעלה. לא יודע איך הגויים לא חוזרים בתשובה מזה, אני אומר לכם את האמת, מוזר לי. מה זה? גם ארוחות שאומרו שבת. גם ארוחות, רבי אופק, תשמע טוב. האמת, תשמע, אני לא יודע איך הגויים שמי שבקיא בסיאנס, אומר, תשמע, מה קורה פה? אני עושה סיאנס כל השבוע. עושה קפה, עושה סיאנס, יאללה. וכל השבוע אני מעלה מי שאני רוצה, פתאום מגיע יום שבת, אני לא מעלה. זה נכון שבשבת הקדוש ברוך הוא מוציא את כולם מגיהנום? בדיוק, כן. מה זאת אומרת? מוציא את אין אנשים בגיהנום ביום שבת. כאילו האש לא... זה המעלה של רבנו תם. אז זה המעלה של רבנו. זה רציתי להגיד. אתה זוכה ש... עכשיו אם אתה סתם שמעתי שלך תראה, הפעם אז עם התיאוך, לך תראה את הקבר שלו בשבת, תראה, סליחה, ביום חול תראה עשן. זה סיפור כזה. תראה עשן יוצא לו מהקבר ביום שבת. אבל ביום חול, אתה לא תראה עשן. ביום חול. ביום שבת אתה לא תראה עשן. כן. אבל כי אמרו שבכל הפלטה, כאילו עדיין שורפים אותו, אבל לא פשוט לא באש. מי אמר לך את זה? הרב מה, כבר שורפים? כן, יש משהו אני כזה, חושב נכון. שלא. בגלל זה אומרים שהאש כאילו בשבת לא עובדת. סיפרתי לכם פעם, אני אספר את זה בקצרה, אני אגיד לך, כן, הרב דורון, סיפרתי פעם אחת סיפור על אור החיים הקדוש, מי שזוכר את הסיפור הזה, אני אספר אותו ב4 דקות בדיוק. רבי דורון, תשמע, אני חושב הם לא, אף פעם לא מקבל עונש, למה אני זוכר את זה? כי אור החיים הקדוש, פעם אחת מספרים עליו, אור החיים הקדוש מספרים עליו שיום בהיר אחד, הוא ידוע, אור החיים הקדוש, היה זוכה לחלק כל ערב שבת צדיקים, כל ערב שבת, ברוך השם לתלמידי חכמים, שקית בשר. ככה, מפנק אותם. היה לו 20 תלמידי חכמים שכל ערב שבת היו באים אליו, ומפנק אותם באיזה חמגשיות של בשר משובח. טוב, היה זמן מסוים שלא היה בשר לכל העיר. לאף אחד לא היה בשר, רק בגלל אור החיים, השוחט אמר, תשמע כבוד הרב, רק כבש אחד כמו שאומרים, הצלחתי לשחוט כמו שצריך, ושמרתי רק לך אותו, כי אתה צדיק ואתה קרוע קונה. טוב, הביאו לו כל מה שצריך, הביאו לו בדיוק 20 מנות בשביל התלמידי חכמים, פתאום מגיע איזה עשיר אחד. העשיר הזה צדיקים עזר לאור החיים בכולל ערב שלו, וכולי וכולי. אז הוא בא לאור החיים, אמר לאור החיים הקדוש, בכבוד, תן לי חתיכת בשר. מה אמר לאור החיים? אור החיים אמר לו, תאמין לי
שלי אין שקית בשר לשבת. יש את מי שאני קבוע מביא לו, מצטער, לא יכול להביא לך. אותו השיר הזה קילל תלמידי חכמים באותו רגע, קילל אותם. ואור החיים הקדוש לא הגיב. צדיקים לא הגיב. ומספרים שאור החיים הקדוש כל יום או כל ערב שבת, אם אני לא טועה, אבל אחד מן הימים האלו או כל השבוע אליהו הנביא היה לומד איתו חברותה. אור החיים הקדוש. אליהו הנביא לומד איתו חברותה. איך שהוא שמע את הביזיון של התלמידי חכמים, הפסיק אליהו הנביא לבוא ללמוד איתו. עשה מה שעשה אור החיים כדי להבין מה הסיבה לכך, וגילו לו מן השמיים שמה? שהוא שמע ביזיון של תלמיד חכם לא הגיב, לא מחה. אמרו לו, הכפרה שלך יהיה מה? שתצא לגלות. גלות, מה זה גלות צדיקים? שלא נדע. זה כל יומיים ללכת למקום אחר, לישון במקום אחר, בשכונה אחרת, או בשכונה או בעיר אחרת, תבינו מה זה. קיצור, אור החיים הקדוש טייל בכל הארץ ובכל העולם אפילו. היה פעם אחת שבת שהוא צריך להתארח באיזה מקום. ואמר, איפה אני אעשה שבת עכשיו? כולם בטח בשר לא חלק, לא בד"ץ, לא כלום. ראה איזה מישהו שמחזיק שתי בשמים בידיים, או שתי נרות שבת, לא יודע בדיוק מה זה היה. אמר לו, מה העניין שאתה מחזיק שתיים דווקא? אמר לו, אחד כנגד זכור ואחד כנגד שמור. אמר לו, אתה נראה לי ירא שמיים, בטח אצלך הכל בד"ץ, כמו שאומרים, הכל ברמה. אפשרי לעשות אצלך שבת. אמר לו, באבא, בכבוד, אור החיים הקדוש. הוא לא יודע, תשמע מה קורה פה עכשיו. זה לא מכיר לסיפור הזה רבי דורון? תשמע טוב, איזה סיפור רבי דורון, אתה תאהב אותו. בקיצור צדיקים, אור החיים יושב בבית של אותו אחד צדיק, הם מסיימים את התפילה, ואותו בן אדם אומר לאור החיים הקדוש, אני חצי שעה חייב ללכת לחדר שלי, לחדר לימוד, ואז אני מתחיל סעודה. אני לא יכול לאכול לפני שאני יושב חצי שעה בחדר לימוד שלי. אמר לו, מה אתה עושה שם? מה הולך איתך? אמר לו, אתה אורח, נכון? אמר לו, אם אתה אורח, תזכירו לי גם לספר עוד סיפור יפה על אורח. אמר לו, אם אתה אורח, אז כמו שאומרים, תמשיך להיות אורח. תחכה פה חצי שעה בשקט. טוב, צדיקים אהובים. אותו אורח, כאילו אור החיים יושב חצי שעה עם עצמו, חושב חידושים, פתאום אותו בן אדם אחרי חצי שעה יוצא, אמר לו, מה עשית? אמר לו, תשמע טוב, בגלל שהיית רגוע, אני אספר לך, אני חצי שעה, כל ערב שבת אני זוכר, ברוך השם, בגלל שאני עושה מעשים טובים, שאליהו הנביא, תשמעו טוב, בא אליי לבית, והוא אומר לי חידוש של שבת ממי? מאור החיים הקדוש. וככה בסוגריים, הבבא סאלי לא היה מתחיל סעודה, אור החיים הקדוש לא היה מתחיל סעודת שבת, עד שהוא סיים את כל החידושים של אור החיים הקדוש. אין דבר כזה, שהוא היה מתחיל סעודת שבת, הבבא סאלי. לפני שהוא למד את כל אור החיים הקדוש של הפרשה. אם הוא לא למד, הוא לא מתחיל סעודת שבת. פקים לו עד 10, לא מעניין. הוא סיים את החידושים של אור החיים ואז. טוב, אז אמר לו אור החיים, כאילו, זה הוא לעצמו, מה יגיד? מה אמר מורנו ורבנו עטרת ראשנו? הוא לא יגיד את זה, זה על עצמו. אז מה הוא אמר? מה אמר חיים היום? מה אמר לך אליהו הנביא בשם חיים? מה זה? מה אמרת? מה זה אליהו הנביא בשם חיים? מה זה אליהו הנביא בשם חיים? תגיד לי, השתגעת? מה זה פה? זה אור החיים הקדוש, זכותו יגן עלינו. אור החיים הקדוש, זכותו יגן עלינו. אוהבים אותך מורי ורבי נועם הקדוש. אז תשמע רב שלי. אז אור החיים הקדוש, שמעו טוב צדיקים. כמו שאמרתי, אמר לו אותו בן אדם, תשמע טוב, בגלל שאתה אורח, אני פעם הבאה, אני שומע שאתה מוציא חיים מהפה ולא מחמיא מורנו ורבנו עטרת ראשנו וכו' וכו'. מעכשיו אני אומר לך, אני שם אותך בחדר, עד צאת שבת. הזלתי אותך, כי יש לי עוד פגישה עם אור החיים. אומר אותו אחד, יש לי עוד פגישה מחר, אחרי סעודת שבת עם אליהו הנביא, שהוא אומר לי חידוש באור החיים. אמר אין בעיה. אור החיים אמר לו, אני אהיה בשקט. טוב? אור החיים הקדוש יושב צדיקים שלי, רגוע. סיים, הולכים לישון, מתפללים בשבת, בבוקר אומר לו עוד פעם, הפעם לא חצי שעה, הפעם 40 דקות, אתה מחכה עד הסעודה. הפעם זה שתי חידושים של אור החיים, אליהו הנביא מספר לי. טוב, אליהו הנביא צדיקים שלי, הוא אומר לו,
שאחרי 40 דקות אומר לו בכבוד, עוד פעם אור החיים אומר לאותו אחד, בכבוד, מה אמר אליהו הנביא בשם חיים? אמר לו, מה אמרתי לך? אמרת בשם חיים? בכבוד, בוא. ככה, אהוביי, סיפור אמיתי. הספיק מנחה, אבל... אמרת, אולי הספיק מנחה, כי בגלל 40 דקות כבר הגיע אולי להתפלל באחד. בקיצור, צדיקים, תשמעו טוב. אמר לו בכבוד, אתה נכנס פה לחדר, לא יוצא. עד הודעה חדשה, עד שלא יודע, אמרתי, מה שאמרת זעזע אותי, אני אגיד לך את האמת. מי מסוגל להגיד לאור החיים הקדוש? חיים. חיים. פחד פחדים. טוב, בצאת שבת, אותו אחד מקבל דפיקות בדלת. ממי הוא מקבל דפיקות בדלת? דורון, תשמע טוב. הוא מקבל, הוא רואה, בענית, הוא לא רואה בן אדם, הוא רואה, כמו שאומרים, דוב כפול 4. הוא רואה מישהו ענק שנמצא מול הבית שלו, ומי זה היה? זה המלאך שהוא אחראי על הגיהנום. הוא אחראי שם על כל הפעולות, על ההדלקות, על זה. בקיצור, יש 200 מיר. הוא אחראי שם מ-50, מ-20. אז הוא אומר לו, תשמע טוב, העסק שלי לא עובד בגללך. אבל מה זאת אומרת? הוא אומר לו, כל עוד של אור החיים הקדוש סגור בחדר, אני לא יכול להפעיל את העסק שלי. ויכול העסק שלו זה הגיהנום בעצם. לכן הוא אמר לו, תשחרר אותו, ואז, כמו שאומרים, אני יכול לפעול למעלה. כאילו הוא לא הוציא שבת יעני עדיין? בדיוק. הוא לא הוציא שבת, או ש... פתאום אנחנו מבינים שהרשעים גם לא נידונים בגיהנום. לא נידונים בגיהנום. אז יש סיפור מעניין על הכנסת האורחים, ואז אנחנו נמשיך. סיפור על בן אדם אחד שהיה אוהב להכניס אורחים. הוא ידוע בן אדם, בן תורת יוסף עליו, והבן אדם מכניס אורחים מספר אחד בעיר. טוב? הבן אדם הזה פעם אחת ראה לנגד עיניו 3 אנשים צעירים שמחפשים איפה לעשות שבת. אמר להם בכבוד, אתם רוצים לעשות אצלי שבת? כל אחד $150. והם עכשיו נמצאים שעה לפני שבת, מי יארח אותם? אמרו, אין לנו ברירה, בכבוד, קח $150. הם באים לשבת, ואדם שילם $150, הוא גם לא עושה קידוש, לא מעניין אותו כלום. הוא בא, כל השלוש חבר'ה לא רואים בעיניים, אמרו, אנחנו בבית מלון מבחינתנו, לא בהכנסת אורחים, $150 זה יקר לנו. בקיצור, צדיקים יושבים, וכמו שאומרים, שמים את המנה הראשונה, צועקים איפה מנה שנייה, איפה מנה שלישית, איפה מנה רביעית הם רוצים. בקיצור, כל השבת הם מתפנקים חבל על הזמן. צאת שבת, אותו אחד, מה עושה איתם? מחזיר להם. כל אחד מחזיר אותם $150. אמרו לו, מה עשית איתנו? לא הבנתי, מה, משעמם לך? אתה אוהב להחזיק כסף ביד ואז להחזיר? כאילו, מה העניין? אמרו לו, העניין שלי הוא ככה. אני יודע שאם הייתם באים אליי בחינם, לא הייתם מרגישים בבית כמו שהרגשתם אצלי עוד מעט, לא יודע מה הייתם עושים אצלי בבית. לא הייתם מרגישים בבית כמו שהרגשתם אחרי ששילמתם. אבל עכשיו, ששילמתם, אתם מרגישים בבית. זה מה שאני רוצה. זה הכנסת אורחים צדיקים ככה בסוגריים. זה המעלה הגדולה. הרב לא רוצה להגיד לנו איזה 5 דקות איזה סיפור מעניין הרב? אני לא רוצה לעכב את הרב. עכשיו הוא אומר. 5 דקות תן לנו ואנחנו נמשיך עם עוד איזה 10 דקות הרב שיהיה. הרב הוא לי רבי. לא רבי שלו פתאום. 5 דקות. איך אם עשיתי את הרב הוא לי רבי. טוב, אם הרב דיבר, אם הרב דיבר על אור החיים, אז יש חידוש יפה ולא חידוש יפה. רשום, פרשה מתחילה בו אל פרעה כן הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שתיר אותה אלה בקרבו, ולמען תספר ועוזרי בלך ואת אשר התעלתי במצרים וזאתה אשר שמתי בה. מהי המטרה? מהי המטרה לקדוש ברוך הוא שהוא החביא את הלב של פרעה? שבסופו של דבר יהיה לנו את החג שלנו, שאנחנו יושבים ומספרים על הגדולות של הקדוש ברוך הוא ואיך הוא הציע אותנו. פרשה קודמת, קשור לזה, רשום שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, למה הרעות על העם הזה? מה זאת אומרת חס ושלום? למה עשית חס ושלום רע על העם הזה? הוא אומר לו, בוא תיגל את עם ישראל, ואז מה קורה? העבודה מתחילה להיות יותר קשה. ועד עכשיו היו מספקים להם, עכשיו כל בן אדם שעובד אצל קבלן, מספקים לו את הלבנים, את החומר, את הטיט, את הבלגנים, עכשיו הפרה אכל סיבוב. מעכשיו אתם מביאים את החומר. לא הספקתם לעשות בזמן, שמים את התינוק שלכם במקום לבנה. התחילו להיות שם בלגנים. אז משה רבנו בא לקדוש ברוך הוא ואמר לו, מה זה הדבר הזה? פשוט הרב לידו כמובן. אמר לו, מה זה הדבר הזה?
אני באתי לגאול את עם ישראל, ועכשיו אני רואה שזה יותר חזק. אז אמרו, ככה אתה מדבר, פעם ראשונה שהקדוש ברוך הוא התחיל להתגלות אליו במידת הדין. כל האבות הקדושים, הקדוש ברוך הוא דיבר איתם במידת הדין. כולם, אלוקים, כל פעם שהוא מתגלה לכולם. רק משה רבנו היחיד, שכל פעם שהוא דיבר איתו עד הסיטואציה הזאת, הוא דיבר איתו בשם השם, יוד כו' שזה מידת החסד. פעם ראשונה שהוא אומר לו שמע שמך. המינים שלנו, עכשיו אנחנו מתחילים לדבר בצורה אחרת. למה? איך אתה אומר עליי חד ושלום, שאני רוצה לעשות רע לעם ישראל? הרי כל מכה היה לה מטרה, רשום שבמכת דם, עם ישראל התחיל את האושר שלו, למה? הם לא יכלו לשתות מים, המצרים. הם עושים קומבינה, לוקחים את הכוס, שמים פה שתי קלישיות, ואומרים, טוב, ליהודי יוצא מים, נכון? אז אני אשים בכוס של היהודי קשית, ויצא לי גם מים. אנחנו חושבים שהקדוש ברוך הוא פייר, ליהודי יוצא מים, למצרי יוצא דם. עד מתי הם יכולים לשתות? עד מתי שהם משלמים ליהודי כסף על המים, מחיר מופקע של החיים. זה היה כל המכות, זה היה רצף כל המכות או שזה הפסיק לכם מכה ראשון? מה? צפרדע, עדיין היה כזה? כל דבר, כל מכה שהייתה, היה מטרה, וכל דבר שהיה, עם ישראל הרוויחו מאותו מכה. כבוד הוא שואל הרב אם התחלנו בדם, אם גם שהגענו למכת בכורות, עדיין הייתה המכה של הדם, עדיין הייתה פועלת, יעני. עדיין המצרים היו צריכים... אז אני ראיתי ש... ותקן אותי, אבל לידו מה אני טועה. אני ראיתי שכן. שאלה מעניינת. לא, אני ראיתי שכן. ואני ראיתי שכל המכות המשיכו, ויש סבורים שזה באמת היה ככה וככה. יש סטלת צדדים. מחלוקות, כן. הייתי נראה לי מדרש רבא אומר שזה היה ממשיך. ביחד עם המכה השנייה. בקיצור ולעניין, אז... כאילו 10 מ-10 בסוף. בקיצור ולעניין, וזה שהיה להם חושך, אז עם ישראל בזזו את כל מצרים, כל דבר הם הרוויחו מזה. אז מזה שהם מרוויחים, אתה בא אליי בטענות ואומר לי למה הורדת? למה קוראים לנו גנבים? שם למה מאחר. אנחנו מרוויחים? קדוש ברוך הוא יש משהו אחד שהוא לא יכול להסתכל ולא יכול אחד לשאול לסגוד, זה לא, שלא יהיה לנו התבלבלות, זה משה רבנו אינו נבענה בו, קודש קודשים, אבל שאין לאדם חד ושלום מכה עד הטוב. כשמשה רבנו בא לעשות המכות, 3 מכות ראשונות הוא לא עשה. לדבר השם על משה, לאמור, דבר אל אהרון. למה דבר אל אהרון? כי עשו לו טובה, הם גידלו אותו, מתוך הכרת הטוב, זה מה שהרב כותב בספר. יפה. מתוך הכרת הטוב שמשה רבנו חייב להיות לו למעלה, יאור ולחול. היאור הוציא את הדם ואת הצפרדע, והחול הוציא את הכרת. אז מתוך הכרת הטוב שהיאור החזיק אותך שהיית תינוק בכתיבת גומל, ומתוך החול שהטמין את המצרי שראית אותו מכה שברי, אל תיגע בהם. ישר קופצים הרבה ושואלים שאלה, לא הבנתי, לכל לא ים יש רגשות? היום אני חיסלתי מישהו, נגיד. אני חס ושלום, כן, אני חזרתי בתשובה. פעם חיסלתי מישהו, אבל נגיד פעם חיסלתי מישהו, מה הייתי עושה? כל אדם שקוראים אותו, מה, איפה מטמינו אותו? בחולות של ראשון. מה, איזה חסד עשה איתי חול? זה התפקיד שלו, זה העולם שלו, זה המציאות שלו. איזה חסד הוא עשה איתי? קחו כל כנס לוף, תשימו אותו, זה דבר שהוא צף. מה עשה איתך היום? איזה חסד? אז אמר לו ודאי שזה גם ככה צריך לקרות. אתה, היאור והחול לא עושים איתך שום חסד, אבל אתה בגלל שהם עזרו לך, בשביל שלא תשחית את העמידות שלך, אתה חייב בהכרת הטוב אליהם. ועל זה סופר שרבי יהודה דיים בשביל זה מסיים בעזרת השם. גם האוויר הוא צריך לבקש הכרת הטוב. מהכל צריך לבקש הכרת הטוב. למה לא הכניס את זה גם? למה לא הכניס את זה? לא, כי דברים ספציפיים שעשו איתו חסד. כשהוא בא לקבור את המצרי עכשיו, הוא פתח, האדמה פתחה אותה וברא את המצרי. כשהוא היה באיזה יאור, אז היאור לא להטביע אותו. זה דברים שעשו איתו ספציפית חסד. גם אתה צריך לעשות הכרת טוב עם האוויר. כל הכמה עושה הכרת טוב. אבל יש דברים ספציפית שעזרו לו באותה סיטואציה, זה היה מחויב להם, מבחינת הקדוש ברוך הוא. רבי יהודה שוויצית היה באיזה עיירה בפראג. ליד פראג, סליחה, עיירה קטנה ליד פראג, היה עיירה שם 15 שנה. בקיצור ולעניין, שלחו לו מהעיירה הגדולה מפראג, שרוצים שרבי יהודה יבישיץ, קודש קודשים, יבוא יהיה רב שלהם. טוב, רבי יהודה יבישיץ, אמר, איך אני אעזור אותם? אני פה מחובר לאנשים כבר 15 שנה, איך אני יכול לעזור אותם? אמר, טוב, בוא נבדוק את העניין. עשה מודעות עליו, שבועיים שהוא עוזב לעיירת פראג. אז מה יקרה? איך שכולם ישמעו עכשיו? אבי לא אומר את שמו, אני עובר עכשיו לאמריקה, יש איזו הצעה. עושים לו עצמו מתחת לבית, לא נותנים לו ללכת, נכון? נכון הרב? נותנים לו ללכת או לא? לא נותנים לו. הרב לידו, אם הרב מקבל עכשיו הצעה $20,000 לבוא להיות רב באמריקה, אתה נותן לו ללכת או שאתה קושר אותו? הוא לא הולך. אסור לקשוח לרב, אתה תעבור על זה. $20,000 זה קצת. זה קצת, אתה צודק, צודק. אתה אומר סכום אחר, $200,000. לא קהילה. למה 200,000 את נסע איתו משאיר את כולם? בקיצור ולעניין. כולם באים איתי 200,000. מה זה $20,000? זה $60,000, זה לא הרבה כסף. רבי נתן להם אישיץ,
אז בקיצור ולעניין מה הוא עשה, פרסם הודעות, הרבנים בשקט, אני רוצה את זה, הרב צריך להמשיך. רבי יונתן יבישיץ פרסם הודעות שהוא הולך להיות הרב בעיירה שם בפראג. קיצר, כולם יושבים בשקט. אף אחד לא עושה רצונות מתחת ל... מה הוא עשה? אמר לעלי דרגה. אמר לאלה שם בפראג שרוצים אותו, אמר להם, אתם רוצים שאני אבוא? צריך כרכרה, צריך עניינים, סוסים. תביאו לי 2 כרכרות ליד הבית, שבועיים אני אתארגן על עצמי, אמיס הכל ויבוא. טוב, שם 2 כרכרות. עכשיו זה כבר לא צחוק. בלנקו הרב הולך, כאילו, למה הכרכרות האלה עומדות פה? עדיין אף אחד לא מדבר. אף אחד לא ממשיך לדבר, אף אחד לא עושה עצומות, אף אחד לא עושה הפגנות, שום דבר. בקיצור ולעניין, אחרי זה באמת רבי יונתן יבישיץ בא לעזוב באותו יום. קיבץ את כל העיירה. עכשיו, כל העיירה שם היו דתיים, שלא תבלבלו. היה כולם, יראי שמיים, שומרים שבת, מצוות, תפילין, הכל. זה העיירה של דתיים. הוא מוסף אותם רבי יונתן יבישיץ ואומר להם, אני מבקש בקשה אחת. אני פשוט הולך לעיירה הגדולה של פראג, שם כולם תלמידי חכמים, יהיה לי הרבה יותר זמן להתעסק עם הספרים שלי, עם הכתיבה שלי, פה השתבח שמולן, יש פה הרבה שאלות, זה שלום בית, זה פה, זה שם, יש הרבה שאלות ברוך השם. שם אני יותר אוכל להתעסק בהתעלות שלי, בזה שלי. אבל יש לי בקשה אחת לבקש מכם, ואני מתחנן, בבקשה תקיימו אותה. אל תחללו שבת. ובבקשה תניחו שלי. וגם 3 תפילות ביום זה המינימום שלי אותי. אל תעברו על זה. עכשיו כולם שומעים את הדברים האלה, אנשים דתיים מבטן, אוכלים כאפות על הרב, כאילו הרב, מה אתה מדבר? איזה, מה אתה מדבר? אנחנו דתיים, צדיקים, חרדים שלנו, מה אתה מדבר? איזה שבת עכשיו, מה זה? שאלה בכלל? אז מישהו ככה דפק דוד לקדושה באמצע השיעור, אמר הרב, רגע, כפרה לך, מחילה, אתה נפרד ממנו, הכל טוב יפה, לא נעים, אבל מה זה השאלות האלה? מה זה בבקשת שמירו שבת, מה זה בבקשת פללו, בבקשת תניחו תפילין? יש לה רב העמים שלא נעשה את זה? אמר להם, תקשיבו טוב. אם יש אחד שיגיד שלא. שבועיים הרב, אתם יודעים שאני צריך לעזור. אף אחד לא עשה עצמות. אחרי ש15 שנה אני איתכם, נותן לכם את הנשמה, זמן, התייעצויות, טלפון, יושב איתכם, דבר איתכם, כל אחד בשבירות שלו, כל אחד בעניינים שלו. אף אחד לא דיבר ממנו, לא מעניין אתכם. אחר כך שמתי את העגלה גם ליד הבית, גם אף אחד לא עניין אותו. אז זה אומר שאתם כל העיירה פה דתיים, אבל אתם דתיים בלי הכרת הטוב. ואם אתם דתיים בהכרת הטוב, אז גם לשמור שבת אני לא סומך עליכם. וגם להניח תפילין אני לא סומך עליכם, וגם להתפלל 3 תפילות ביום אני לא סומך עליכם. כי התורה אומרת, כל הכופר בטובתו של חברו, סופו לכפור בטובתו של מקום. כל בן אדם שאין לו הכרת טוב לבן אדם הכי בסיסי שיש בעולם. לחבר שלך שהקפיץ לך, להורים שלך מן דחשמל, לרב שלך חד משמעית, לכל בן אדם אפילו הכי קטן שיש בעולם, בסופו של דבר אתה תהיה כופר. אתה לא תאמין בקדוש ברוך הוא, אתה לא תשמור שבת, אתה לא תניח תפילין, אתה לא תעשה כלום צדיק. מה הקשר? אני מאמין בהשם, אוהב את השם. אז מה, אז לא אמרתי לו תודה, הקפיץ אותי, ולא אמרתי לו תודה. כן, זה תהיה כופר, נשמה. ודאי. כי אם הקדוש ברוך הוא נותן לך הרבה טובות בעולם, ואותו אדם נתן לך טובות, לא אתה יודע להכיר טוב, למה שלקדוש ברוך הוא כן תכיר? זה הבסיס שלך, זה המהות שלך. אם אתה לא משנה את זה, זה לא יחזור בעולם. חשוב שכל אדם יחזור בגלגול. לא משנה איזה עבירה עשה. היחידה שלא תחזור בגלגול מזאת, עידית. אשתו שלו. למה? כי הקדוש ברוך הוא החריב את כל סדום. היחידים שהוציאו אותם בחיים מי זה היו? לא תשתו בזה. מה הוא ביקש ממנו? רק כשאת עכשיו הולכת יוצא, אל סוף לאחור הנשמה. היא לא, רגע, אני רוצה אותי, גונבים לי את הכסף. איזה גונבים לך? כל סדום הולכת להזדות ברורה. איזה גונבים? מה גונבים? אני חייבת להסתובב לראות שלא עוקצים אותי. אבל השם הציל אותך. מה ביקש? דבר קטן? קצת הכרת הטוב. מה זה כפוית? היחידה שלא תחזור בגלגול. גם אדם שהיה לא יודע, הוא היה יחזור בגלגול. היא קיבלה כבר עונש. היא קיבלה כבר עונש. לא תחזור בגלגול. בגלל שלא היה הכרת הטוב. הקדוש ברוך הוא היחידים שיוציא אותך ואותך ואת בעלך, נכון? מה ביקש ממך? לא להסתובב? הסתובבתי. הסתובב, לא תחזור בגלגול. אין לך הכרת? אם אין לך הכרת הטוב, ומה שאנשים חוטאים היום לא יותר גרוע ממה שיצא. בהרבה? הכרת הטוב אין תקנה. גויה אדם נפל, יחזור מה, עדיף לרצוח בן אדם מאשר הכרת הטוב? זה גם הכרת הטוב ממש מחמיר. אבל זה גם הכרת טוב הרב, מה זה גם הכרת טוב כל מה שאנשים עכשיו לא עושים? מה זה? לא, כל החטאים טוב שלנו יעני. זה סוג של חוסר הכרת טוב, מה? בעולם. כל החטאים, נכון. זה אותו דבר, זה אותו דבר. לא, הקטע של לחזור בגלגול זה כאילו טוב. רגע, אני לא עכשיו. רגע, פלפולים הרב לי לא, רגע, אני לא עכשיו.
באתי להגיד סיפורי לברוח. לא, אבל הנקודה פה, שהקדוש ברוך הוא, לא אני, אתה עושה ספח מופץ, אבל אומר דבר פשוט, מי שיש לו מציאות שאין הכרת הטוב בעדיה, ודאי שגם אדם קם בבוקר לא מלך פין, זה גם לא הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא, כמו שאתה אומר. מה, העיר אותך בבוקר, אתה לא מתבייש? אני אומר לכם, היה לי שבועיים, הייתי מפורק. אני היום בולע את הרוק, אומר בוא'נה איזה פינוק, איזה כאבי גרון היה לי שבעל את הרוק, והעיניים ככה אדומות, כאילו ישנתי איזה 4 ראש בן, ושורפות, והשם מהחם והציל. בוא'נה, אני קם בבוקר, בלי הפרשות, בלי נעים אדומות, זה פינוק. אני בולע את הרוק, זה פינוק. זה ודאי שאדם, עצם זה שהוא קם בבוקר והשם נתן לו את הסבורה. הקדוש ברוך הוא אמר, תראה מה אני יכול לעשות לך, תראה מה אני יכול לעשות. תענה את מה שאין לך עכשיו. נכון, בדיוק ככה. אבל זה דברים שהיו בעדיה. אתה צודק, הרב דורון. כל דבר שאנחנו לא עושים מול השם זה לא הכרת הטוב, אבל זה דברים שהם היו בעדיה, בפשטות. ביקש ממך לא להתעורר, הציל אותך ולא יצא. זה דברים שהיו ברורים, שהיה סיטואציה מסוימת. פעם השם היה יותר קרוב שם. גם, נכון, צודק. אבל בגלל זה הדור הזה יותר גדול. בגלל זה הדור הזה יותר חד משמעית. בקיצור, העניין הרבנים, אני הולך, תמשיך עם הרב. זה המציאות, זה הנקודה. צודק לך להישאר? תגידו איפה את החידושים. סגור. באמת זה הנקודה, שצריך אדם חייב לבית שלו, ומאן דחר שמי, אני אומר לכם, מאן דחר שמי פה בשיעור הקדוש, אבי דור בא אליהם בבוקר בקושי יכל לזוז. מבטיח לכם, העיד עליי שמיים בארץ, שהוא בא אליהם בבוקר, בקושי יכל לזוז על הכאבי גב, פיצוצים. למה באתי לפה עכשיו? גם אני אמר, אני את עצמך איזה כמה דקות, לא יודע מה, עד שהוא יצא מהבית השיעור, לא יודע, כנראה השיעור נותן לו כוחות, אוהב אתכם, הוא לא יכל לזוז, הוא לא יתפקץ על השיעור, כלום. והשתבח שמונה את זה, זה לא פשוט הדברים האלה. לא נראה לי שמישהו פה בעשירים מביא משכורת הרב, אז חייב הכרת הטוב ההורים שלי. הכרת הטוב זה דבר ראשון לקדוש ברוך הוא, אחר כך לרב שלנו, אחר כך להורים שלנו. באמת, אני אומר לכם, אני ראיתי אנשים בעולם, שמי שיש לו את זה, יש לו הצלחה כל החיים שלו. חד משמעית, אני אומר לכם, אני בדקתי את זה, אני בוחן את זה, שאני לומד דברים, אני אוהב לבחון. אני בחנתי את זה. מי שיש להם אנשים שהם טובים ויודעים להכיר טובה, הקדוש ברוך הוא מקפיץ אותם בחיים, מרים אותם בכל העניינים. ומי שלא, יכולים להיות שהם יראו, שהם יגדלו, והשם ישבור אותם בנקודה מסוימת. למה? כי אין בן אדם שיכול להיות כפוי טובה, והשם ירים אותו. למה? פשוט. הקדוש ברוך הוא יגיד, אם אני ארים אותך, אם הוא ירים אותך, עשר לך, נתן לך, השקיע בך, ואתה לא יודע להכיר לו טובה, ובאת בו, אז גם אני מניתי לך את הטבעת בי, אז אני נותן לך. השם יזכה אותנו, להיות מכירה טובה גדולים, לבעלת דבר שמוסר עליכם נפש, ואנחנו אוהבים את הרב מאוד, ואין עליכם בעולם, ולהורים ולכולם, השם ישמור אתכם. תודה רב נאו הקדוש, באמת זה... ביקשתי. באמת זכינו, באמת הכרת הטוב זה א' ב', גם בחיי נישואים, בכללי אני אומר לכם צדיקים, מי שרוצה חיים מאושרים, חייב להכיר טובה לאישה, אפילו לדברים שאתה חושב שזה מובן מאליו. הנה, הכביסה מוכנה, הנה, עשו כביסה, הנה יש אוכל מוכן. באמת, כלום זה לא מובן. כלום זה לא מובן. על הכל צריך להגיד תודה. כן הרב אוהד הצדיק. אלוהים, איך הוא התגלה למשה? הוא התגלה אליו בסנה. סנה בוער. בדיוק, בסנה בוער צדיק שלי. זה הפעם הראשונה. אם תרצה להרחיב עוד למה דווקא בסנה, יש בזה כמה ביורים יפים דווקא במעם לועז. למה הוא יודע סנה בוער? ברור להגיד. מה זה סנה? אני לא יודע. וואטסאפ. לא, אתה צודק. מה זה סנה רבי דורון תגיד לנו? שיח. זה שיח, אתה רואה אותו קיים, ואתה רואה יש עליו. מבין איזה דבר? כמו העצים שיש לו בחוץ, רק שלו. שמש אבל נשארים לאותו דבר. טוב, צדיקים. נגיד, 3 סיפורים על מורנו ורבנו עטרת ראשנו סידנא בבא סאלי, זכותו יגן עלינו. כמה סיפורים שלא סיפרתי לכם. קודם כל יש סיפור, סיפרתי את זה השבוע, אני אספר את זה עכשיו. יש סיפור ממש מרגש, שקודם כל נתחיל בחידוש מסוים ואז נגיד אותו. היה איזה אחד שקראו לו רב תביומי. רב תביומי זה אדם שהיה מגיע לבית שלו רק ביום כיפור. פעם בשנה הוא היה מגיע. ורב תביומי הזה, כל השנה היה לומד תורה, ביום כיפור הוא היה צריך ללכת לאשתו לבקר אותה. אחרי שהוא מסיים לבקר את אשתו, הולך עוד שנה ללימוד תורה. בקיצור צדיקים, כן, זה לא מובן איך וכמה ולמה, אבל ככה היה.
איך וכמה, למה ולמה, זה היה. איך פתאום זה השנה שלמה, עניינים, זה לא מובן. אבל הגמרא מספרת שאחרי היה פעם אחת כמו שאומרים, הוא לא חזר ביום כיפור גם. זה הפעם היחידה שאשתו רואה אותו. פעם אחת אשתו רואה אותו והוא לא דאג לבוא אליה. מספרת הגמרא שרב תביומי, באמצע שהוא לומד ביום כיפור, הוא עדיין עם ספר תורה לומד, אשתו הורידה דמעה, השם ישמור בעולם, הביא לו את מלאך המוות ותקח אותו מן העולם. ככה הגמרא מספרת צדיקים. אז הוא יכל לזכות אשתו. זה, אתה אומר פה את השבח של האישה, אבל לא התכוונתי להכניס את השבח של האישה פה. התכוונתי פה להגיד את הקושייה, מה הקושייה? דוד המלך, כל עוד שהוא למד תורה, מלאך המוות מה? לא לקח. לא לקח אותו. אז איך לקחו אותו? הוא הסיח את דעתו. כן. היה שערה בחוץ, הוא שמע משהו... כן, לא, אני שואל, זה לא, זה שאלתי פה, הנה, סיפרתי עכשיו סיפור. היא הסיחה את דעתו, אבל שהיא... סיפרתי סיפור של מישהו שלמד תורה ומת באמצע לימוד תורה. איך תסביר את זה? הוא לא למד אותה הפסיד של שנייה שהיא הסיחה את דעתו. אז פה... הוא לא למד אותה אז לא, פה אתה למד יסוד מביא, אתה למד יסוד שבן אדם לומד תורה, אבל הלימוד תורה הזה הוא פוגע באחר, זה לא לימוד תורה. זה לא שונה. עכשיו אתה רוצה ללכת לא, כי לא שמעת את הסיפור, בגלל זה לא תבין. אתה עכשיו רוצה ללכת שמעת את הסיפור הזה? היה איזה אחד שהוא פעם בשנה מגיע לבית להיות עם אשתו. יפה? היה שנה שהוא לא בא לאשתו. כי הוא לא שם לב, נשאר ללמוד. אשתו הורידה דמעה בבית, והוא מה? מת במקום. אז מפה אתה למד שבן אדם שגורם צער לחבר שלו בלימוד התורה, זה לא לימוד תורה. אבל איך לימוד תורה יכול לגרום צער? זה אשתו. שמשנה לא ראה. עכשיו בא בן אדם נשוי, רוצה ללכת לשיעור תורה. אשתו אומרת לו לא. ברור שזה עכשיו לא, קודם כל, לא כל דבר עכשיו האישה עכשיו בין המשה, האישה תגיד לך, לא, פעם בשבוע, אפילו אם אשתך אומרת לך לא, אתה אומר לה אשתי, אין דבר כזה, מינימום פעמיים בשבוע, פעם בשבוע מינימום, פעמיים בשבוע זה בונוס, אתה קונה לגלידה בסוף השיעור, או זה. כן, לא שיצר רע בלימוד תורה. אתה רואה כן, שכאילו ככה שעושה צער, אז כן. באמת גורם צער ממש. ברור שלא עכשיו כל דבר זה גורם צער. פה אתה מביא את המשמעות, ששנה הוא לא רואה אותה פעם בשנה, זה לא בדור שלה. זה לא בדור שלה. הוא לא היה חי עדיין. אם אמא שלי אומרת לי, שמעון, אני עוד 5 דקות מגיעה עם הקניות, תבוא, תעזור לי, אני קשה לי, אני לא יכול ללכת את הקניות. כן. אני לומד תורה, איזה רבע שעה, ובגללי היא הרימה את הקניות, זה נחשב בדיוק, זה נחשב צער. כן. אבל אני עכשיו בגביע תורה. אז מה? אם אין לך מישהו... אבל אתה פוגע במישהו דרך את הדבר הזה. תשמע, אתה יודע מה הרב בלימוד תורה? קודם כל זה תלוי. קודם כל זה תלוי. אם האמא, כמו שאומרים, זורמת, כאילו מה זורמת? אומרת שמה, אני מבינה את הערך של התורה, קודם כל ברור שאם אמא מבוגרת וזקנה, זה ירים ויעבור, אתה חייב לקום, אתה בתור בן אדם. או אני לא חוזר ללמוד, אתה לא צריך להיות עכשיו בעד. אם היא הייתה יודעת שאתה עכשיו בדיוק באמצע לימוד תורה, הייתה אומרת אני מבינה, אבל היא לא יודעת אם אתה באמצע לימוד תורה. כן. אבל אתה יודע. לא משנה. לא, אז אני לא יודעת. אין בעיה, אני אומר, אם היא מבינה, היא מוכנה, היא גם מרוויחה שכר, הבנת? בתפילה. היא באמצע עכשיו תפילה. תפילין, ברכת מזון, לא יודע, משהו מגיע. אז אתה מסיים את מה שאתה צריך, ואז כל עוד שאתה באמצע משהו, אתה לא יכול עכשיו להפסיק אותו בגלל משהו מסוים. זה נקרא, עסוק במצווה, פטור מן המצווה. גם פה בלימוד תורה, גם אתה בעיקרון זה, אבל פה אתה יכול לחזור למה ש... פה בברכה, אתה לא יכול לחזור למה שהיית בתפילה, אתה לא יכול לחזור לזה אחרי זה. כן, אז הצדיק, ואני רוצה לסיים בעוד סיפור, וזהו, גם לזמן. שעכשיו לשמור עיניים, וזה נכון שאני רואה בחורה, שאסור להסתכל עליה, נכון? נכון, עדיף להתפלל, מוריד את הראש ולהתפלל, לבקש ברכה מבורא. ככה כותב רבי אהרון רטה, אם אתה מוריד את העיניים, אתה יכול לבקש, וזה כמו, זה עת רצון כמו שעת הנעילה ביום כיפור. ככה אומר. כן, זה ככה כתוב, מפורש. זה ניסיון של ממש, לא? שעת... לא, לא. כל ניסיון היה, אתה רואה בחורה, היום זה... היום זה הכל ניסיון. אם אני עכשיו רואה טלוויזיה בסלון, לא יודע אמא שלי ראתה טלוויזיה, אני נכנס בדיוק, יש איזה חלק בסרט לא מגונן לעיניים, בוא נגיד, ואני יכול להוריד את העיניים ולבקש ממנו. ברור, ברור. אבל מכוונה שזה מאוד בשבילי. זה עת רצון הכי גדולה בעולם.
אז פעם אחת, אז איך הגענו לכל הסיפור הזה? הרב סידנא בבא סאלי, למה הוא קודם כל זכה לכל המעלות שהוא זכה? שמירת העיניים. גם שמירת העיניים, אבל בעיקר היה לו אהבת ישראל גדולה. אי אפשר לעלות בתורה, אי אפשר לעלות במעלות בלי אהבת ישראל. היה לו אהבת ישראל עד כדי כך, שפעם אחת, הוא כל חג סוכות, אין דבר כזה, שהוא לא היה מכניס 7 עניים לבית שלו, כנגד 7 אושפיזין. והוא חיפש עניים, שמה? שהשמות שלהם כנגד מה? כנגד השמות של האושפיזין ממש. כך הוא היה מחפש צדיקים. ופעם אחת היה חג שהוא לא הביאו לו קביעה באיזה מקום מסוים, רחוק. אמר להם, אני לא מתחיל את חג סוכות, לא מתחיל את הסעודה עד שאתם מביאים לי איזה מישהו עני, לשבת איתי פה. זה היה א' ב' שלו, של סידנא בבא סאלי. פעם אחת הם שמחו ורקדו כל כך בשמחת תורה, עד כדי כך שהיה איזה מישהו ששבר את הנברשת של הבית כנסת, שבר. אז אותו אחד הצטער ואמר, הרב, סליחה, אני אקנה חדש, אני זה, אמר לו סידנא בבא סאלי, אתה לא צריך לקנות כלום, אין לך מה להצטער. עוד חצי דקה בדיוק, אתה תראה שמביאים לנו נברשת חדשה לפה. לא עוברת חצי דקה צדיקים, מישהו נכנס לרב במתנה, הבאתי לך נברשת. בפעם אחת היה סליחה, סיפור מה? לא, זה היה מלאתי עם איזה נהג מונית. סתם ככה, במקרה. קלת במוניות, זה הידרדר. קלת במוניות. איזה נהג סיפר לי שיש לנו עוד חכמים, הוא הרב שלו זה החידה. של הרב יורם. סיפר לי שיש לו מחר בית, עכשיו מזמן תאריך, לפני איזה... החודש. מחר בית בזמן הזה. מחר בית, לא, קצת לפני המלחמה בעצם, סליחה, קצת לפני המלחמה. מחר בית, הסוכן מדבר על זה, מישהו הוצאה של 1.8. הוא התקשר לאחידה, אמר לו אותה, זה האחידה, אמר לו, שמע, אל תלך על זה, חכה 10 דקות, יחייב משהו. חכה 10 דקות, למה? תן לי גלל. אמר סגור, התקשר למתווכת, אמר לו, שמע, זה, אני בינתיים לא מוביל. לא עובר 10 דקות, בדיוק מה שהאחידה אמר, חייבתי עליו מישהו, אמרו לו, לא תביא עליו. 2.4, כאילו 600,000 יותר. אין, תשמע, 600,000 שקל, הרב, ככה יותר, בגלל 10 דקות שהוא חיכה שהחידה אמר. כמה הוא פרסם את הבית? משהו פה נשמע לי... אני אומר לך, אחי, בתור אחד שמקורב אליו, אחי, זה אין, זה מלאך. אבל אם הוא פרסם את הבית... זה הבן של הרב יורם, לא הרב יורם, זה הבן של הרב יורם. טוב, אז אם דיברתם ואתם רוצים ישועות, אם כבר, אני בשעה טובה. וגם יש לו 3 בנות. הוא נולד לו בת אחרי בת אחרי בת, הוא אומר, יש לי משהו עם בנות? לא, לא בנים. הוא אומר, מחידה? הוא אומר, קבל על עצמך את ככה, קיבל על עצמו, אותו שנה תאומים שפך שם. נהגים לא מפסיקים לדבר. פחד גלי. האמת ש... לא מפסיקים לדבר, הוא דיבר אמת. הוא קיפה על ראש, בטוח. הוא דיבר אמת. בעזרת השם, אני יודע, אולי נזכה להזמין אותו עוד פעם לשיעור פה, בעזרת השם. נזכות ככה שיהיה לנו התעוררות בזה. הייתי אצלו שבוע שעבר. הוא היה פעם אחת. הוא היה פה. לפני שנה לא, בנתיבות. לא, תראו, היה פה בשיעור. כל מצב שהוא בשכונה, הוא מקבל כל יום אצלו. אז צדיקים, בעזרת השם, שיעור הבא, תגיד לי את השמות שצריך לברך. שיעור הבא בעזרת השם אנחנו נרחיב על סידנא בבא סאלי, למרות שלא לא, אבל יש כל כך הרבה סיפורים, אבל הגיע הזמן. ואני רוצה להגיד לכם משהו אישית. יוחאי, תשמע טוב, הפלתי עליך פרויקט, אני רוצה עוד פרויקט קטן להפיל עליך עכשיו. בכבוד, אתה תצלם רק את ההשכבה שאני אעשה לה... לעצור את השידור? לעצור.